הסיפור הזה מוכר להורים רבים. התינוק או הפעוט שלכם מתעורר כשעתיים שלוש לאחר שעת ההשכבה לישון, וממשיך להתעורר במהלך כל הלילה, כל חצי שעה. ייתכן מאוד שהוא פיתח אסוציאציית שינה. אסוציאציית שינה מתפתחת כאשר התינוק או הפעוט שלכם לא למד להירדם בכוחות עצמו, והוא התרגל להירדם באמצעות גורם חיצוני כלשהו שאתם מספקים לו. הגורם או הגירוי הזה עשויים להיות הנקה או האכלה עד להירדמות של התינוק, נדנות בידיים או בעגלה, השמעת מוזיקה, מציצת מוצץ, או כל דבר אחר שתינוקכם אינו יכול לעשות לבד. תינוקות, כמו גם מבוגרים, הם בעלי תבנית מחזורית של שינה, בה הם עוברים משינה שטחית לעמוקה במספר מחזורים בני 20-90 דקות במהלך הלילה. בסיום של כל מחזור שינה, כשהם כמעט ערניים, הם יחפשו את אותם התנאים שסייעו להם להירדם בתחילת הלילה כדי להירדם שוב ולהתחיל מחזור שינה נוסף. תינוקות שלמדו להירדם בכוחות עצמם עשויים בשלב הזה למלמל, להשמיע קולות ולזוז מעט במיטה. אבל בסופו של דבר הם ירדמו ללא צורך בעזרת מבוגר. לעומת זאת, תינוקות שרגילים להירדם באמצעות מוצץ, הנקה, אכילה מבקבוק, נדנות וכו', יבקשו את אותם התנאים בכל פעם שהם יסיימו מחזור שינה. הדרך לטפל בהתעוררויות המרובות בלילה הוא דווקא על ידי שינוי ההרגלים בערב, בעת ההשכבה לישון. עליכם ללמד את התינוק או הפעוט שלכם להירדם בכוחות עצמו, ללא תלות חיצונית. כמו כל שינוי של הרגלים, זהו תהליך, שעשוי להימשך בין שבוע לשישה שבועות, תלוי בשיטה בה תבחרו. ישנן מספר שיטות אפשריות בהן ניתן להשתמש החל מגיל חצי שנה. התרחקות הדרגתית, הרגעה מבוקרת ועוד. פירוט על השיטות השונות תוכלו לקרוא באתר איך גדלת. כמובן ששינוי זה יגרור מחאות ובכי מצד ילדיכם, עד שילמד להתרגל למצב החדש. יחד עם זאת, חשוב שתדעו שמחקרים מראים כי גם אם התינוק בוכה, שיטות אלו אינן גורמות לקשיים נפשיים ורגשיים בהמשך. תהליך זה, הדומה לתהליך גמילה, ידרוש מכם כהורים סבלנות, איפוק והרבה התמדה על מנת להצליח. שינה נעימה.